אנחנו ברוך השם ממשיכים בלימודנו הקדוש בספר יסוד ושורש העבודה. מקווה ששומעים אותנו טוב. אנחנו ממשיכים, פעם קודמת סיימנו את הפרקים הראשון והשני, למה נבראנו, למה נברא האדם, לעשות נחת רוח לבורא יתברך שמו, וכמה עלינו להתפעל שהבורא, אנחנו חשבים לו למרות שיש לו עוד מיליארדי וטריליונים של טריליונים של עולמות, טריליוני עולמות, וכמה אנחנו צריכים להתפעל גם מבריאתיו של הבורא, כמה חוכמה תמונה בעין, כמה חוכמה תמונה בזה שמביצית וזרע יוצא תינוק. אנחנו ככה יכולים לקנות בתוכנו את יראת הרוממות ולהתרשם ממעשיו הכל כך נפלאים של הקדוש ברוך הוא, שהם באמת מדהימים, ושכל אנוש בקושי יכול לתפוס אותם, וככל שתופסים יותר, תופסים כמה לא תופסים. וזהו, בעזרת השם, בואו נזכה ונמשיך בלימודנו. בפרק השלישי כותב לנו ככה, היסוד ושורש העבודה. הנה, כי יש סבר במישרים, כלומר כל מה שפה בגרשיים, סוג של דגש, ככה הדגישו פעם, במבוסט בולד, יש כאן איזשהו גרשיים, לפעמים זה ממתיק לנו סוד על דרך הרמז, גם ראשי תיבות, גם מילה, אבל פה זה לפעמים איזשהו סוג של דגש. סבר במישרים, להסביר אנוש כערכי מהות יראת הרוממות על דרך זה. הלא, עיניכם רואות את כל היראה והבושה שאדם מתבייש ומתיירא להתקרב אל האדם גדול מפורסם מאוד בחסידות ופרשות בתורה, כי יפול חיטתו ופחדו על אנשים הפותחים מערכו ומגיע אליהם היראה והבושה מלהתקרב אליו. ומה גם לאכול לפניו ולדבר עמו איזה עניין. ובוודאי אדם גדול זה לא יענישנו לא במכות רצח ולא בשום דבר, מחמת חסידותו הגדולה. למה ירא לך? ולמה נפלו על פניך הפחד והיראה להתקרב אליו? אין זה כי מפאת ידיעתך ומכירך בערך רוממותו וגדולתו בתורה ובחסידות ופרשתו הגדולה, תגדל הבושה והיראה מלהתקרב אליו. כלומר, מתחיל ואומר לנו פה, היסוד ושורש העבודה, אם אתה רוצה לקנות יראת הרוממות באמת, על דרך המשל להסביר לנו, שבשבילך להבין מה זה, זה כמו אדם מאוד מאוד גדול, כמו שהוא כותב, אדם גדול מפורסם מאוד בחסידות ופרישות. יפול חיטתו ופחדו על אנשים פחותים מערכו, כי אנחנו מתקרבים לאיזשהו רב גדול ועצום, אנחנו אומרים, יואו, איזה פחד לדבר לידו. מה, אנחנו פחדים שירביץ לנו? זה יראת העונש? לא, זה יראה של רוממות, יראה של גדולה, אדם כל כך גדול, מה אנחנו לידו? איך נשאל אותו שאלות? איך נעיז להתקרב אליו? ולא בגלל שאנחנו פוחדים, פחד נמוך, אלא זה פחד מאוד מאוד עליון, מאוד גבוה, כי אנחנו מכירים בערך של הבן אדם. כן, תגדל הבושה והיראה מלהתקרב אליו, בוודאי גדלה התשוקה והרצון של כל אדם להתקרב אליו בכל היכולת ולדבר עמו איזה עניין, אך פסיקה אלימה. היא הבושה והיראה על פניכם לבלתי יתקרב אליו. ויראה זו נקראת יראת הרוממות. כן, ההפסק בינינו, הרווח בינינו, הפער, הוא מעלם אותנו, גורם לנו להיות אילמים ולא להצליח לדבר מרוב יראת הרוממות. אני שוב אומר, אם יש פה שאלות או משהו כזה, תמיד אפשר לשאול, לעצור באמצע גם. רצו שזה יהיה שיעור פתוח עם שאלות, לכל מי שיש לו שאלות. אפשר גם להגיב בתגובות, אפשר לשאול בפרטי, מקסימום אחרי זה נענה, אולי בשיעורים הבאים. ומי שפה איתנו, כמובן יכול לשאול פה. נמצא, יראה כזו גורם ההתקרבות לאדם הגדול, כי עליך תשוקת החמדה והרצון וקירות לבך ורעיונותיך, שם כל הימים. לזכות ההתקרבות לאדם הגדול ולעשות לו רצונו ונחתוח בכל מה דה אפשר. אף שלא בפניו, אין בדיבור, אין במעשה, בוודאי מקומו של אדם קונה לו בליבו לזכייה גדולה. במקומו של אדם קונות לו בליבו לזכייה גדולה, אם יעשה לאדם גדול זה איזה שירות ושימוש, וכדי שיעשה נחת רוח לפניו. בוודאי גם כן האדם הגדול הזה, כשיכיר ויוודע לו באותו אדם, כי הוא זה תשוקתו הגדולה והעצומה להתקרב אליו. כן, אנחנו רוצים להתקרב לזה, בואו נמשיך עם הדוגמה של הרב, אבל זה יכול להיות גם ראש ממשלה, איזשהו שר מאוד חשוב, או מישהו שאנחנו מאוד מאוד מעריכים, לפעמים גם אולי קצת ההורים, תלוי באיזה קשר נמצאים עם ההורים, או מה יודעים על פועלם, אבל זה לפעמים יכול להיות קשר בריא, איזשהו סוג של קצת פחד, תלוי בכמה, גם בכל מדרגה יש מדרגות, אדם יכול להיות חסיד, באיזה דרגה הוא חסיד, באיזה דרגה הוא פרוש, באיזה דרגה הוא זהיר, בכל מדרגה יש מדרגות רבות, אז כמובן הכל תלוי במדרגה במינון, במידה. אבל פה הוא בעצם אומר לנו, אם אנחנו עכשיו נהיה ליד אדם גדול, נרצה לעשות לו טוב גם בפניו, גם אם הוא לא יודע שעשינו לו טוב. נכון, נרצה איזשהו רב שאנחנו מאוד מעריכים, נרצה לתרום לו, נרצה לעזור לו, נרצה, לא יודע, לסדר לו את המיטה, אפילו בלי שהוא יודע מי עשה את זה, העיקר שיהיה לו טוב, העיקר שנוכל כמה שיותר להתקרב אליו. ובטח אם הוא ידע שזה אנחנו, הוא יזכיר אותנו ויגיד לנו, תודה רבה לך איש יקר, וואו, הוא מכיר את השם שלי, כמה אנחנו נתרעד מזה. נהיה ברעדה, וואו, איזושהי התרגשות של כמו אם ראש הממשלה יקרא בשמנו, ראש העולם. כן. בוודאי, אמרנו, כן, בוודאי גם כן, האדם הגדול הזה, כשיכיר ויתוודע לו באותו אדם, כי הוא זה תשוקתו הגדולה והעצומה להתקרב אליו, אך מסווה הבושה על פניו, אזי פתח לו
פתח בחרדה, המסלקת וממציא לו מזור, טרב, חבילות, תחבולות, כן, תר"ב, 602, לא יודע מה המספר, שיתקרב אליו האדם ההוא וידבר עמו כל צורכו ויגיד לו כל ליבו, ולעשות רצונו ותשוקתו להיטיב עמו בכל עניינים על הצד היותר טוב. הנה זאת חקרנוע, כן היא. ואם כן, איפה? זאת עשייה לאדם ילוד אישה, כי בכל רוממותו הגדולה. אמור מעתה במישרים, כדבר נלמד מעניינו, וקל וחומר, בן בנו של קל וחומר, הוא ביראת הרוממות מלכו של עולם, מלך מלכי המלכים. הקדוש ברוך הוא וברוך שמו, שהוא רב ושליט על כל העולמות, שברא עולמות לאין קץ ואין מספר, ודאי אדם שיודע אפס קצה ומרוממותו, וגדולתו וגבורותיו וחוכמתו הנפלאה, של הבורא יתברך והתעלה, אף רק מהנהגת עולם הזה השפל ויביט לארץ בכל מיני הבריות שבוודאי נופל האדם הזה, יראת הרוממות מיד יגיע אליו הפחד והבושה הגדולה להתקרב אליו יתברך שמו, דהיינו בבחון אמונת איתו, פחיתת ערכו ושפלות מגוף האחור שלו וממות שכלו, וישים נגד גודל רוממותו וגדולתו וחוכמתו הנפלאה של הבורא יתברך שמו והתעלה, אזי אין לו לאדם מקום בית מנוס מפני פחדו והדר גאונו יתברך. וכשהשיג דוד המלך עליו השלום יראת הרוממות זו אמר, אנה מפניך אברח, ומשק שמיים שמעת והציע שלא עיניך, כן, כולנו מכירים את הפסוק. ואף יש לאדם בושה גדולה לדבר עמו איזה דיבורים לפניו יתברך שמו מצורכי עניינו, כי הרי מגיש אליו יתברך שמו. כשאנחנו רואים פה את ההתלהבות של רבי אלכסנדר זיסקין, איך שהוא מתאר לנו את יראת הרוממות הזאת, רק מלקרוא את המילים, ההתלהבות שהוא מכניס פה, זה כבר מכניס בנו הרבה מאוד תשוקה להתקרב לזה. ובאמת הוא אומר, כמו מלך עצום, מי אנחנו בכלל נעז לפתוח את הפה? אנחנו נהיים כמו אילמים, להצליח לבקש, לדבר כל ענייננו, לבקש מהקדוש ברוך הוא, להתפלל אליו, לדבר איתו, לעשות לו טובות. אנחנו רוצים, אבל זה פחד משתק אולי קצת אפילו. יראת הרוממות כזאת היא כמובן מהערכה ולא מפחד. אבל עדיין זה ממש יראה פחיתות ערכו, שפלותו מגוף האחור, אנחנו נתקרב לקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא זה לא עוד איזה מלך בשר ודם שגם הוא מפחיד, זה עוד הרבה יותר מזה. אך במקום גדולתו שם אתה מוצא עין ותענותו, כמו שאומרת הגמרא בכמה מקומות שנכתב בתורה, נשנה בכתובים נשנה בנביאים ונשלש בכתובים, שבמקום גדולתו שם אתה מוצא עין ותענותו של הקדוש ברוך הוא, וחסדו הגדולה של הבורא יתברך שמו והתעלה. ודבר זה מתור משה למדנו, כי שם רמז ואין מספר בכמה מקומות בתורה הקדושה שתקרב אליו וישאל מאיתו יתברך כל צורכו ויעשה בקשתו. פרשת משפטים כתיב כי אם צעק יצעק אליי שמוע ישמע צעקתו וסמוך לו נאמר ושמעתי כי חנון אני. גם פרשת קריאת שמע כל רמז אשר נלמד מעניינו ולעבדו בכל לבבכם. דרשו אותנו זכר לברכה איזה עבודה שווה לב ואומר זו תפילה. גם מרומז בפסוק את השם אלוהיך תירא ואותו תעבוד, הרצון בזה אף שאמרתי לך לרום מפניו יתברך, עם כל זה אותו תעבוד. וקצרה היריעה מהכיל כמה פסוקים המפורשים בתורה ובנביאים ובכתובים על זה. אך בלתי הרשעה זו היה אדם מתיירא ומתפחד להתקרב אליו יתברך שמו, לדבר איזה דיבורים לפניו, גודל שלטנותו ורוממותו יתברך כנודע וכנזכר לעיל. כן, אמרנו פה, כמה אדם צריך לראות שלמרות שהקדוש ברוך הוא כל כך מרומם, זה לא כמו מלך בשר ודם. דווקא מתוך היראת הרוממות הזאת, זאת עבודה מאוד גדולה לעבוד את השם. כשאדם לא ירא את השם, אז יכול להיות שהוא לא מכיר בערכו, נכון? אם יבוא אלינו, נגיד, טראמפ, ואנחנו לא נדע מי זה, נדבר איתו כאילו סתם איזה אדם ברחוב. אבל אם פתאום נדע, וואו, נשיאת ארצות הברית, זה קרה אחרת לגמרי. אם אדם מצליח להכיר בגדולתו של הקדוש ברוך הוא, ההכרה שלו והתפיסה שלו משתנה לחלוטין מקצה לקצה. זה לא בקטנה מ-10 ל-15, זה מ-1,000,000 למיליון פלוס. זה הבדל עצום היראת הרוממות הזאת, ולכן עבודת השם תחת יראת הרוממות מתוך הערכה לבן אדם, מתוך שאתה קולט רגע, אל מי אני קרוב, אל מי אני מתפלל, אל משהו שיקרב לנו אל השכל, כמו שכתוב לנו פה, להסביר, לא באמת, אבל להסביר לנו זה כמו אדם גדול, כמו נשיא ארצות הברית, אבל באמת, אצל הקדוש ברוך הוא זה עוד פי 100 מיליון, פי אין סוף, מאשר איזשהו נשיא של איזושהי מדינה, לב מלכים ושרים ביד השם, הוא שולט בכולם. לכן זה באמת הרצון בזה, אף שאמרתי לך לראות מפניו, עם כל זה אותו תעבוד. משפט שהוא לכאורה פשוט, אבל הוא מאוד מאוד עמוק בנפש. זה לא פשוט בכלל להצליח ולעבוד את הקדוש ברוך הוא, מישהו שאתה מאוד מפחד ממנו, לא כי הוא יעניש אותך, כי הוא כל כך אדיר, עצום, חזק, ומישהו שבאמת במאמר פיו עשה את כל העולם, ומהצד השני אותו צריך לדבר איתו, על כל דבר קטן, לספר לו על הקשיים שלך, לספר לו על ההצלחות שלך, לספר לו על הכל, לספר לו על הבקשות, ועל your wishes, ועל השאיפות שלך, הכל. לבקש שייתן בנו שאיפות. זה מלחיץ, אפילו את הדברים הגדולים אולי לא מבקשים ממנו, בטח לא את הדברים הקטנים.
אפשר לדבר עם עשיר מאוד גדול, הרב קרליבך, הוא כותב שמשהו מיוחד לצד. אם מיליארדר ממש, אתה יכול לדבר איתו על מיליארדים, על מיליונים, על 100 מיליון שייתן לך. אבל משהו מיוחד אצל הקדוש ברוך הוא, שאתה יכול לדבר איתו גם על 5 שקל. אם מיליארדר אתה לא יכול לדבר על 5 שקל, אין, הוא לא ייתן לך. זה לא מעניין אותו בכלל, מה זה 5 שקל? תבקש 100 מיליון, בוא, יש מה להתחיל לדבר. אבל הקדוש ברוך הוא, למרות שהוא כל כך מיליארדר, סוג של, רק לקרב את זה לשכל שלנו, אפשר לדבר איתו גם על 5 שקל. זה מה שכל כך אדיר אצל הקדוש ברוך הוא. שמצד אחד צריך לדבר איתו על הדברים הגדולים, והכי גדולים שיש, הוא יכול לעזור לנו בהכל, ומהצד השני גם דברים הכי קטנים שיש. ועל יראה הזו, הרוממות האמיתית, זה רמז לנו משה רבנו עליו השלום בתורה הקדושה, כמו שכתוב, מה השם אלוהיך שואל ממך, כי אם ליראה את השם אלוהיך. ועל זה רמזו רבותינו לברכה, זכרונם לברכה, שואלים שם, הוא לא מביא פה, אבל שואלים שם, וכי יראה מילתא זוטראי, האם יראה היא דבר זעיר, היא דבר קטן? להגיד מה השם אלוהיך שואל ממך, כי אם ליראה. זהו, מה הוא כבר רוצה? אומרת הגמרא, כן, לגבי משה מילתא זוטראי. למה? שבשביל שגדלה השגתו ברוממותו וגדלותו של הבורא יתברך שמו ויתרומם, יותר מכל ישראל כמעט לאין תכלית. כן, משה רבנו הוא זה שהשיג את הקדוש ברוך הוא יותר מכל ישראל. כמו שכתוב, ותחסרהו מעט מאלוהים. גלל, כן, ממילא בא אליו היראה והבושה. מהבורא יתברך ותאמר, ועדה אדם שהשיג יראה עיקרית, יראת הרוממות, רחוק הוא מלאכתו. כי טיפו עליו ומאו הפחד ובושה גדולה, מה השם יתעלה, כי אומר בלבבו, איך יעשה דבר שהוא נגד רצונו, יתברך שמו ויתעלה, שהוא רב ושליט, כנזכר לאל. על יראת הרוממות הזה אמר כתוב, ואהבותי יראתו על פניכם, לבלתי תחתיו, ודי בזה הערה למשכיל. אנחנו הרבה פעמים, אנחנו יודעים שיותר כואב מהכעס, זה האכזבה. לעשות פרצוף מאכזב לילד שלנו, או לחבר, זה יכול לכאוב לו הרבה יותר מאשר להתפוצץ עליו מעצבים. כי להתפוצץ מעצבים, בסדר, הוא עושה טעות, לא נורא. קורה, אז גם קורה שכועסים. אבל להתאכזב זה להגיד, הכל בסדר, פשוט לא ציפיתי, אני מאוכזב. זה התחושה הרבה יותר נוראית, זה יכול להרוס את הילד, להרוס את החבר, הוא יכול ממש להישבר מזה, החזבתי אותו, זה הרבה יותר יכאב לו מאשר אם תכעס עליו. כי יכעס, אני בעייתי, נכון, אני דפקט, אבל פה, בסדר שעשיתי דפקטים, אבל דפקתי אותך, זה כל כך כואב. לחבר, לבן, הוא לא רוצה להחזב את אבא שלו. וגם פה, יראת הרוממות היא יראה הרבה יותר כואבת בלב, הרבה יותר חזקה, למי שמצליח להנכיח אותה בלב שלו, במציאות, היא הרבה יותר חזקה מיראה של עונש. צריך להבין את זה. כי הרבה פעמים אנחנו חושבים, יש בצבא, האמת שחבר שלי סיפר לי את זה, ושאבא שלו היה איש צבא, אבל לא שמעתי את זה אף פעם בצבא, אבל יכול להיות שכן פעלו ככה, שיש משפט שאומר, חיזוק חיובי זה נחמד, חיזוק שלילי זה עובד. רוצה מקופלת, אין בעיה, יש מי שירצה מקופלת ויעבוד, אבל אם תגיד לו שומע זה שבת, זה בטוח יצליח. אבל זה קצת גישה פסימיסטית, אנחנו כמובן מאמינים באדם, בחוץ לזה שזה גם לא תמיד נכון, אולי מבחינת בשיקול, אם אנחנו נעמיד את זה מול חיזוק חיובי מול שלילי, אבל בעומק, אם זה יהיה מול אכזבה, מול צעקות עלינו, אנחנו נעדיף צעקות עלינו. הרבה יותר קל לנו שיצעקו עלינו, אנחנו דפקטים, בסדר. יאללה, מה זה איסורים קצת? אני אסבול, הייתי לא בסדר. יאללה. אבל לאכזב את השני, כשאני יודע מה שווה השני, ואני יודע כמה אני חשוב לו, כמה הוא חשוב לי, זה לפעמים הרבה יותר כואב. הרבה יותר כואב, תמיד. ולכן, זו הבנה מאוד עמוקה בנפש, ולכן כל אחד צריך לעבוד על יראת הרוממות הזאת, לא סתם. זה הפתיח של הספר, שכל הספר כולו מדבר ביראה, ברוממות, בקדושה, אהבת השם. כמו שהוא פותח, כן? זה מטרתנו פה בעולם, הוא מנסה פה להעליב אותנו דרך התפילות ודרך המצוות, ואנחנו נראה לאורך כל הספר. אבל לא סתם היראה היא כל כך פנינה, כל כך מרגלית שהוא פותח איתה, כי היראה היא, שוב, היא באמת הבסיס להכל. מערכת יחסים שבנויה על יראה, של פחד, היא לא תצליח, באמת היא לא תצליח. פה הייתי אומר הפוך. חיזוק שלילי לא יעבוד, חיזוק חיובי זה אולי נחמד, אבל האהבה, כשזה בא מתוכנו, כתוב שעל כל הפשעים תחסי אהבה, אבל זה גם כל המצוות תחסי אהבה הסוג של. כאילו, אם יש מספיק אהבה, לאדמו"ר מרחלין יש לו פסוק או יש לו משפט שאומר, על כל הפשעים תחסי אהבה, אבל אם יישארו הפשעים, כמה זמן האהבה תחזיק? אבל באמת, כשיש הרבה מאוד אהבה, זה יכול להחזיק. זה יכול להחזיק, והבסיס לאהבה הזאת זה היראה כל כך גדולה. כי קשר עם הקדוש ברוך הוא זה קצת כמו קשר עם הורים, אבל זה אפילו דבר יותר עמוק. זאת אומרת, עם הורים, כל הזמן לפחד מהם, אז זה קצת תוקע את הבית, אתה פוחד לבקש סמרטוט, קצת קשה, גם עם הקדוש ברוך הוא. אבל באמת, עם הקדוש ברוך הוא, מה אפשר לא לפחד? צריך לחיות את העמידה הזאת, צריך לדעת איך שהיראה מכוונת לאהבה, ואיך שהאהבה מוסיפה יראה, והיראה מוסיפה אהבה.
זו עבודה מאוד מאוד עמוקה, כי נפשית לפחד מאיזה טראמפ, לפחד מאיזה ביבי, מאיזה רמת קהל, מאוד מאוד מרשים, אתה מפחד, אין בעיה, אתה לא יודע. אולי תפחד לשאול אותו שאלות, אולי תפחד לשאול אותו, לא יודע מה, איך היה לו השווארמה, כי זו שאלה באמת, זה מה שאתה שואל בן אדם ככה, באמת נשמע קצת שאלה נמוכה, אבל ככל שיהיה יותר אהבה ויותר תאריך אותו ויותר תכיר את הקדוש ברוך הוא, אז כמו שאמרנו מהרב קרליבך, באמת נבין שגם ה5 שקל מעניין אותו, ומצד השני גם מאוד חשוב שנבין שהוא יושב על מיליארדים. אם נבין שיושב על מיליארדים, ויותר נאהב אותו, את הקדוש ברוך הוא, ונבין שבאמת הוא אוהב אותנו גם, ושאכפת לו מה5 שקל שלנו, וגם אכפת לו ממיליארדים, והוא יודע, במקום גודלו, שם אתה מוצא ותענותו, הקדוש ברוך הוא ברא אברסט, ברא ערים עצומים, ברא פלאי תבל, ומהצד השני, ברא את הנמלים. זאת אומרת, הוא יכול באמת, הכל מעניין אותו. אבל הכל כלום, זה ניגודיות. אבל כשנצליח להפנים אותה נפשית, זה דבר שהוא יזין לנו את המערכת. זאת אומרת, זה יזין אותנו כמעגל שמזין את עצמו למעלה כמו ספירלה. אנחנו נקום בבוקר ואנחנו נגיד, וואו, איך הקדוש ברוך הוא החיה אותי, ותודה רבה לך השם, ומיד נרוץ לתפילה, כי אנחנו רוצים לדבר איתו, כי הוא כל כך אדיר והוא כל כך גדול, ומיד אחרי זה ננסה לאכול, וגם זה שייתן לנו כוח לעבוד את השם, כי הקדוש ברוך הוא כל כך עצום, ואנחנו רוצים שהוא יאהב אותנו, ואנחנו רוצים לאהוב אותו, ואנחנו רוצים לעשות רצונו, רוצים לעשות לו נחת רוח. בקיצור, זה מערכת שלמה, ככל שנמשיך בספר, מאמין שנצליח לעבוד על זה יותר נפשית. יאללה, פרק רביעי. שאלות? אז נמשיך. הארש אשר עברנו בה, להישיר אותם לאנשי ערכי. לא יודע מה הוא מתכוון פה, אבל בסדר. אי אפשר להתעכב על כל מילה פה, כי... קיצור. צריך להבין את המהות, במיוחד שהמילה לא מפריעה למהות. הארש, לא יודע מה זה אומר, אשר עברנו בה, להישיר אותה לאנשים כערכי. כן, הוא כאילו אומר, מה שהסברתי לכם פה זה להבין לעצמי. להבין להורות את הדרך מהות עניין יראת הרוממות. מעתה, הנה שעת ביאור עד מקום שידנו מגעת, באיכות הדבר, אדם, איך יזכה לבוא ליראת הרוממות. ליראה זו הרוממות. יש אחד והן שני להקדימו לבוא לידי יראת הרוממות. בואו נראה. האחד, באר מעיין עיונו ובינותיו, בספרים בגדלותו ורוממותו, יתברך שמו והתעלה, כאמור באריכות למעלה. והשני, מפאת השגחתו וידיעתו, יתברך שמו על כל מעשה בני אדם ויודע מחשבותיו, מחשבותם, כמו שאמר, כתוב, אם יסתר יש לו מסתרים ואני לא אראנו נאום השם. עוד נאמר, קרא לאמור חופש כל חדרי בטן. חופש כל חדרי בטן. חורק לעוד ועלה, ועוד נאמר, כי הוא יודע תעלומות לב. עוד נאמר, משמיים יביט השם ראה על כל בני אדם, בכל שבטו ישגיח אל כל יושבי הארץ. יש צריך את ליבם בין כל מעשיהם. זאת אומרת, הדבר השני שעזר לנו להשיג את הרוממות, הוא קצת הזכיר את זה קודם ועכשיו בהרחבה, בעצם להכיר את הקדוש ברוך הוא. דבר שני, אם אדם אינו מאמין חס ושלום בכל הכתובים האלה, הוא כופר בעיקר ואין לו חלק באלוהי ישראל. ואף כל האומות, עובדי עבודת אלילים, מודים שהבורא יודע מחשבות ורואה כל מעשה בני אדם, וזה אינם מכחישים שבוודאי הבורא שברא ויודע מסתורם, כי מי שיש לו מוח בקודקוד יודע על האמת בזה, כן, ברור שהקדוש ברוך הוא לא צריך מצלמת רנטגן. והמשיל לו להכבירה בדרך משל או מליצה מדבר גשמי, והוא בהיות מעשה ידי אומן, כלי השעון שקוראים זייגר. בוודאי האומן מנוסה בהכרח שהוא יודע, הוא משיג כלי השעות שקוראים זייגר, כן, השעון. שהוא יודע ומשיג בתכלית הידיעה בהילוך זה הכלי, בכל גלגליו, סגלגליו, וכל מי שיש לו מוח בקודקודו יודע שעל כל אומן ואומן במלאכתו ההכרח להשיג מלאכתו על תכליתו בשלמותו. ומהיות מזה ראיה מוחשת ועד מהר ייתנו עדיהם ויצדקו בידיעתו יתברך שמו. כן? כמו שאנחנו יודעים שהשעון אתה לא מוציא לאור, אם זה לא פרפקט, אותו דבר פה, מזה ראיה מוחשת ועד ממהר ייתנו עדיהם ויצדקו בידיעתו יתברך שמו בהיותו, כי הבורא ברא את האדם בתחילת יצירתו ועד צאתו לאוויר העולם. בחוכמתו הנפלאה לאין קץ ולאין תכלית, עד שאין שכל האנושים משיג אף אפס קצהו, בחיתוך איברים פנימיים וחיצוניים, גבורת השם בזה. ובייחוד במלאכת התבנית הרוחנית שבו. מילא גשמית, אנחנו יודעים היום שאפשר ליצור אדם גשמי ממש כמעט אחד לאחד, אבל מה אפשר ליצור בו? מלאכת תבנית הרוחנית שבו. שאין שכל האנושים משיג אף מהותו באיכותו הרוחניות של הרוחניות זו כלל וכלל, ואיך הוא מחיה כל האיברים הפנימיים והחיצוניים, שוודאי היוצר והבורא עשה כל זה בחוכמתו הנפלאה, ואם כן, מן ההכרח ידיעתנו בזה שבוראנו יודע כל מחשבותינו, כן, הקדוש ברוך הוא לא ברא אותנו חצי חצי, וזה הוא לא ברא אותנו והוציא אותנו כל טוב סלע, אלא אנחנו עדיין קשורים אליו, הוא עדיין מחיה אותנו, את כל הדברים הפנימיים והחיצוניים, יש לנו תבנית פנימית, יש לנו נשמה שהקדוש ברוך הוא נטע בנו, הוא לא עזב אותנו, הוא לא זרק את הכלי, הוא לא עשה שעון ויום מכר אותו לרבים, הוא עשה כלי שמחובר אליו כל הזמן, ולכן ודאי שכדי ליצור כלי מושלם, צריך לדעת על מה אתה חותם, והקדוש ברוך הוא יודע על מה הוא חותם, ויודע מה הוא מוציא לאור, מה יש בשוק, מכיר את סחורתו, הוא יצר אותנו. לכן,
בעת הסתת יצורו של האדם להטרידו באיזה תאווה, אף בספקה של איסור, אין במעשה, דהיינו איסור של איזה אכילה, או שתייה, או של גזל רחמנא ליצלן וכיוצא בהם, הן באיזה מחשבה בטלה. כן, תחשבו מה זה מחשבה בטלה, ואני יכול להגיד איסור אחר. מחשבה בטלה, זה הרמת חיים. שאינו נוגע כלל בעבודת הבורא יתברך ויתעלה, בייחוד, בערעור עבירה רחמנא ליצלן, ולהליכה בטלה ולדבר דברים בם. כן? לדבר בם, דברים בטלים. רחמנא ליצלן וכדומה, בעוד תכף באותו רגע שעבור לאדם התאווה במחשבה, ישים אדם ליבו שבוודאי יוצרו ובאורו יתברך שמו ויתעלה, זכרו לה עד משגיח למעשים, או על המחשבה זו, או למחשבה זו אשר לא טובה בעיניו, ואיך יעשה הרעה הגדולה הזאת לעיניו. בפניו יתברך שמו ויתעלה, כי מלוא כל הארץ כבודו, ואוי לי איך אדחק רגלי השכינה מלפניי, שעומדת כנגדי ורואה במעשה או במחשבה זו, איך העיז פנים נגדו יתברך ויתעלה, ואיך ישא פניי אל המלך יתברך שמו ויתעלה, אחר פטירתי, ששלחתי אחר גבי יראתו ופחדו, וכי חשתי השגחתו, אוי לי ואוי לנפשי. ובדברים האלה בעלותו על ליבו, וודאי יראתה לאחוריו מהמעשה או מהמחשבה ההיא, ויתגבר על היצר, ואז יהיה עבד נאמן לבורא יתברך שמו ויתעלה, ויזכה לכל טוב הצפון. צפון לצדיקים. כן. ונקוט כללה בידך בעבודת הבורא יתברך שמו ויתעלה. ועל כלל זה היה כוונת הבורא יתברך בבריאת האדם בעולם הזה השפל. וזוהי, שבכל עשיית מעשה והדיבורים והמחשבות של האדם אין בעסקי שמיים, אין בעסקי העולם הזה. עיקר הכוונה בהם שיעשה נחת רוח לבורא יתברך ויתעלה. כמו שאמרנו בהתחלה. שזהו עיקר העבודה, וגם עיקר כוונת הבורא יתברך, שציווה אותנו בכל מצוותיו הקדושים בתורתו הקדושה, היא רק על הכוונה זו, כמו שראשו רבותינו זכרם לברכה, לפסוק ישרח ניחוח. אמר הקדוש ברוך הוא, נח התוך לפני שאמרתי ונעשה רצוני. גם כוונת הפסוק, אם צדקת מה תיתן לו, כוונתו, אם צדק האדם ומעשיו טובים, מה תועלת לבורא יתברך מזה? רק הנחת שכמרה לפניו ונעשה רצונו. כמו שאמרנו בהתחלה. אז שתי דברים. לדעתי הוא לא ממשיך אם אני זוכר נכון. דבר שני, אלא ששניהם היו תמונים בו. דבר ראשון, שהקדוש ברוך הוא יודע, דבר ראשון שאנחנו צריכים לדעת את הקדוש ברוך הוא, הוא אומר פה את שניהם, האחד והשני. האחד, לדעת את הקדוש ברוך הוא, השני, לדעת שהוא משגיח גם עלינו בכל דבר. זאת אומרת, זה לא רק שאנחנו צריכים לדעת אותו כמה שיותר, אלא גם שהוא יודע אותנו המון. שתי צדדים של אותו מטבע, שקשורים לדעת ולידיעה שלנו, להשגה ולהכרה. כל שיותר נשיג ונכיר את ערך עצמנו וכמה הקדוש ברוך הוא משגיח בנו וכמה אנחנו צריכים להשגיח בקדוש ברוך הוא, ודאי נשיג בתוכנו את יראת הרמות, זה דבר שיהיה בנו build in, אדם מבין שהבורא נמצא בכל מקום, שהבורא הוא אדיר, שהוא כל כך מורכב, שיש לו כל כך הרבה עולמות, שיש לו כל כך הרבה סיבות, שאנחנו יכולים לדבר, בכל שיכולים לדבר בו ולהשיג בו משהו, אז אנחנו אוטומטי תקנה בנו יראת הרמות הזאת, בניין טבעי, וכמו שאמרנו באמת על משה, שגם אצלו זה הגיע לו בגלל שהוא היה יותר קשור לקדוש ברוך הוא, וזה הגיע לו כאילו באופן יותר טבעי, אתה מחובר אותי לקדוש ברוך הוא, אתה יותר ירא ממנו. ומצד שני גם יותר אוהב אותו כמו שאמרנו קודם. טוב, בקיצור, נמשיך לפרק החמישי. הלא, הוגד מראש בפרקים הקודמים הסיבה מסבב יראת הרמות ואהבה עזה בעבודת הבורא יתברך שמו ויתעלה. עתה באתי לבאר בעזרת השם לאנשים כערכי. עבודת הלב והמחשבה, שהיא העבודה העיקרית שנסתמנו בתורה הקדושה, לעובדו בכל לבבכם, המסובב מיראת ההתרוממות. ומאהבה עזה, דבר כמה ענייני עבודות, בכדי שיבוא מאלו עבודות נחת רוח לבורא יתברך שמו, וכל העבודות שיבאר בעזרת השם הוא בא אל האדם בליבו ומחשבתו. ומפאת דבקותו ואהבתו, ואהבה עזה ביוצרו ובוראו יתברך שמו ויתעלה, נותן בתמידות אל ליבו לתת להבורא יתברך שמו איזה נחת רוח בכל עת ובכל רגע ויותר במחשבתו, כי אף שאין הזמן גרמה לעמוד לשרת בפה, מוכשר המחשבה הוא, כי מחשבה יכול האדם לעבדו יתברך שמו בכל עת ובכל רגע, ומאלו כמה עניינים שהבאר יכול המשכיל למצוא מעצמו כמה פרטי עבודות לכל הדברים אשר נעשו תחת השמש והשם ייתן חוכמה. כן, הוא אומר לנו, כל הזמן צריכים לחשוב לקדוש ברוך הוא, להיות מדובק בו, למה? כי יש לנו את יראת הרמות הזאת, אנחנו כל הזמן רוצים להתקרב אליו, ואיך אפשר לעשות את זה? אז דבר ראשון, אמרנו בליבו ומחשבתו. שזה אפשר לעשות לעבוד לקדוש ברוך הוא בכל רגע, אדם תמיד יכול לעבוד לקדוש ברוך הוא במחשבה. אי אפשר שלא לעבוד אותו במחשבה. ולפעמים גם אם אי אפשר זה גם עבודה, זאת אומרת זה שאדם לא רוצה לעבור עליו בל תשקצו ולחשוב לקדוש ברוך הוא בשירותים, והוא מתאמץ לא לחשוב לקדוש ברוך הוא, אז הוא עובר, הוא כאילו מרוויח את לאו, מרוויח מצווה שהוא לא עבר עליו בל תשקצו. והנה כשרואה האדם בבית הכנסת שנחסר מאנשי אדם, שנחסר אדם מאנשי בית הכנסת, שהיה רגיל ובתמיד ועכשיו לא בא, יכניס האדם צער גדול בלבול, שנחסר העבודה והנחת רוח מיוצרנו ובורנו, יתברך שמו ויתעלה, שהיה מן הראוי לבוא, לבורא יתברך שמו, מאדם זה. דהיינו, בענייתו קדיש וברכו קדושה עם הציבור, שערי עבודות וכיוצא בהן, ומה גם תלמיד חכם שהרגיל גם ללמוד תורה בקביעות, ועכשיו מוטל על ערש דווי, רחמנא ליצלן יכניס צער גדול בלבו על שנחסר מעבודה לרצון ובורנו, יתברך שמו מתלמיד חכם זה. זאת אומרת, בכל דבר אפשר למצוא
צער, וגם צער זה עבודת השם, וכל דבר לעבוד את השם ולהכניס את הרוממות הזאת ואת הקדוש ברוך הוא בלב שלנו. רואים, אם מישהו לא מגיע למניין, בדרך כלל היה מגיע? איך יכול להיות? וואי, הקדוש ברוך הוא איזה צער עצום, עכשיו חסר לך נחת רוח. זה המחשבה. רואים מישהו חוטא? וואי, חסר לקדוש ברוך הוא נחת רוח. למה? כי אנחנו תמיד חושבים על הקדוש ברוך הוא, זה לא על עצמנו. חושבים כמובן על הבן אדם שמולנו, אבל בעיקר חושבים גם על הקדוש ברוך הוא. בעיקר על הקדוש ברוך הוא. אבל לא על עצמנו. לא יודע אם יותר חשוב שיהיה אכפת לנו ממי שעכשיו יתרחק מהקדוש ברוך הוא ממנו או מהקדוש ברוך הוא, אבל שלא, אם זה אנחנו עושים, זה אכפת לנו מעצמנו, זה הכי גרוע. עדיף לא להצטער על זה ולא להיות פייק. צריכים להיות באמת אמיתיים. וכן להפך, כשרואה חברו מתפלל בכוונה עצומה מאוד, או שרואה כוונתו העצומה בכל העבודות, שיכול להיות שמעבודות ההם בא נחת רוח ליוצרנו, ובורנו יברך שמו ויתעלה, ויכניס לי בליבו ובמחשבתו שמחה עצומה מאוד על זה. וכן שמעתי דוגמת העבודה זו על האדם גדול ומפורסם, רבי משה עבר ז"ל, כששמע שנולד בן זכר בעירו, היה שמח שמחה גדולה, ואמר נולד עבד לבורא יתברך שמו, כי מן הסתם יבוא מן הילד הזה, כשידע על נחת רוח לבורא יתברך שמו, וכשרוב עמנו עם קדוש רובם כשרים ועובדי השם נאמר, ואף כשנשמע שנולדה נקבה בעיר, יש גם כן לשמוח שאף מנקבה באה נחת רוח ליוצרנו, בורנו יתברך שמו, כשמשבחים לבורא יתברך שמו, וכל שרואים איזה נפלאות וגבורות הנעשים בעולם, וגם מתפללים אליו יתברך שמו אודות פרנסתם ומגדלות בניהם בתלמוד תורה, מחנכים אותם גם כן למצוות הקדושים וגם ברוב עבודת מלך. כן, זאת אומרת, כל דבר. רואים חבר מתפלל בכוונה עצומה, וואו, איזה נחת רוח יכול להיות לבורא יתברך, ולשמוח בזה שיש לו עכשיו נחת רוח גדולה, וזה שעכשיו נולד בן, לשמוח שנולד עבד להשם יתברך. נולדה בת, כן, אמה להשם יתברך, סליחה. אנחנו צריכים לשמוח בזה שאנחנו עבדים להשם. למה? כי זה הדבר הכי חופשי שיכול להיות. הקדוש ברוך הוא חלק מאיתנו, הוא רוצה שיהיה לנו טוב. וזה לשון הזוהר הקדוש, איך אפשר שלא. פרשת תרומה, ברוב עם הדרת מלך, אילן אינון ישראל, אלוהים ישראל דכתיב באו כי עם קדוש, אתה להשם אלוהיך וכו', והם הדרת מלך בכם לכם הקדוש ברוך הוא. וכד אינון סגעין בחושבנאו, נקרא דקודשא בריחו, וכשהם רבים במספרם, הוא כבודו של הקדוש ברוך הוא, כי כך הם עולים בסוד נשמתם. דהאילאים ותתאים משבחים נשמי דמלכה ההילאה, כן, גם העליונים והתחתונים משבחים שמו של המלך העליון, ומשבחן לי בגן אמה קדישה, בגן אמה קדישה דה. כן, הם משבחים למה? בגלל שיש להם הקדוש ברוך הוא את העם הקדוש. ועל דה ברוב העם הדרת מלך פירושו אידורא איהו דמלכה ההילאה קודשא בריחו. ריבוי העם הוא הדרת מלך העליון הקדוש ברוך הוא. לפי שכולם משבחים אותו שיש לו עם גדול ורב כזה, עד כאן לשנו, כן? ברוב העם הדרת מלך, הוא מקבל יותר הדרה, הוא מקבל יותר כבוד. אנחנו עושים כבוד הקדוש ברוך הוא ככל שאנחנו מספרים בכבודו של השם, ככל שאנחנו יותר דבקים מה שהם חושבים על השם. ככל שאנחנו יותר חיים את הקדוש ברוך הוא, אנחנו בעצם יותר נהיים דבוקים בו, עושים לו יותר נחת רוח, ונהיים יותר עם שלו, ונהיים יותר ברוב העם, נותנים לו יותר הדרה. כי ישראל הם הדרת מלך בכם מלכים. וכל שכן שמוטל על אבי הבן הילוד עצמו, לשמוח שמחה עצומה בליבו ולתן הודעה עצומה לבורא יתברך שמו, שזיכה אותו בבן להיות עבד השם ויבוא נחת רוח לבורא יתברך מיוצא חלציו, ובייחוד שיגדל קצת שיכול לחנכו אז במצוות, ובייחוד שייתן אותו למלמד, מללמוד תורתנו הקדושה גם כל מחייו, בכל עת אשר עולה על ליבו של אביו מלימוד תורה קדושה ומעשיית מצוות של בנו, יכניס בליבו שמחה עצומה כנזכר לעיל, וגם בעת שבנו מברך איזה ברכה או עושה איזה מצווה, וגם אם רואה או שומע בני אנשים אחרים יש להכניס שמחה בליבו, שמזה בא נחת רוח לבורא יתברך שמו, וכן כיוצא הדברים הללו. זאת אומרת, כל דבר שאתה רואה, לשמוח בו עבודת השם יתברך, להיות עצוב בו, איך זה רחוק מהשם יתברך, כל דבר לקשר לקדוש ברוך הוא, כל דבר להכניס ללב שלנו, שיגע בנו עמוק עמוק. אם נולד בן, לכוון אותו לכוון הקדוש ברוך הוא, אם אנחנו רואים מישהו מברך, לשמוח שהוא מברך. כל דבר תמיד לקשר לקדוש ברוך הוא. וכן להפך, כשמת בר מינן איזה ילד, יש להכניס צער גדול מליבו על שנדע נחת רוח מהבורא, כן? כל דבר הבורא, לחשוב תמיד הבורא. כשאנחנו תמיד חושבים הבורא, כל דבר יהיה לנו בחיים עם משמעות הבורא, משמעות בריאתית, משמעות הרבה יותר עמוקה. כשאדם נפטר, אוי, למה הוא נפטר? זה חשוב, זה בסיסי, זה טבעי, אבל אוי, איפה נחת רוח של השם? זה עמוק. היה, כן, למה יש להצטרף ולהצטער על עצמו, על צערו של אביו, ולחשוב בלבו שאיש הישראלי מעם קדוש יש לו צער כזה, על אודות בנו, ובייחוד אם בר מינן ימות חס ושלום איזה תלמיד חכם, שבוודאי נדע נחת רוח גדול מבורנו יתברך שמו והתעלה מלימוד תורתו הקדושה מעשית מצוותיו, יכניס צער גדול בליבו על זה, להוריד דמעות על כוונה הנזכרת לאל, כי מה שאמרו בגמרא, כל המתעצל בהספדו של חכם ראוי לקוברו בחייו, בוודאי על כוונת הגמרא הקדושה, להיעדר האדם הכשר, כי מה ייתנו מהוסיף להמת בחייתם, והצטערם על ידרו מהעולם. אך בוודאי, כוונת הגמרא, עיקר הבחייה והצער על היעדר נחת רוח שהיה בא אליו הבורא יתברך מאדם כשר הזה שמת ודי בזה. כן. יש כאן פירוש לגמרא,
שההספד שצריך להגיד על תלמיד חכם, זה לא הספד על הגוף שלו, נכון? מה ייתן לו מיוסיף לאמת בחייתם והצטערם על דרום מן העולם? כן, זה שהוא נהדר פה, מה זה לבכות על זה? אלא על מה אנחנו באמת בוכים? לא סתם בכי. הבכי הוא לבטא את הצער העמוק של הקדוש ברוך הוא, שחסר לו עכשיו נחת רוח. תראו איזו השקפה עמוקה. חסר לקדוש ברוך הוא נחת רוח, מה אני עושה עם זה? מה אני עושה? אני בוחן, אני מנסה לעשות נחת רוח להשם בבחיותיי. כן, להכניס צער גדול בליבו על זה, להוריד דמעות. על זה להוריד ממש דמעות, כמה שזה אכפת לנו. וגם כשיש איזה חולי בעיר, ליצלן אף איזה ילד, ובפרט תלמיד חכם, שנפל עם משכב חס ושלום, צריך אדם לחקור ולדע שם עמו ולהתפלל עליו בכל השלוש תפילות של יום, בכוונת התפילה היא רק על הכוונה נזכרת ליל בשביל נחת רוח יוצרו, ורואה את בר שמו ויתעלה. כן, כל דבר לחשוב על הקדוש ברוך הוא, וגם זה יהיה, גם התפילה, לעשות נחת רוח להשם, כל דבר נחת רוח להשם. למה אנחנו מתפללים להחיות אחרים בשביל שיהיה להם נחת רוח להשם? למה אנחנו רוצים שיהיה לנו גאולה, נחת רוח להשם? כל דבר. אם יש חולי, נחת רוח להשם. מישהו יהודי חולה, מצטער, אין נחת רוח להשם, הוא לא יכול ללמוד. אין נחת רוח להשם. כל דבר נחת רוח לקדוש ברוך הוא, והיום אנחנו עכשיו סיימנו בעמוד למד, מה שמסומן פה בהוצאת פרידמן, בזין בחשוון. חזק וברוך באמצע הפרק החמישי, בעזרת השם, מחר נמשיך.